שרוני ו... רגע. נו, רואים. עוד הפעם. איזה כיף. עוד פעם? עם הפנים יותר כמו קודם, ישר. עוד פעם. עוד פעם, בוא תקרב. עוד פעם. עוד פעם, כפוף לכם על זה. מלמעלה. תפסיק אותנו. בטח הוא פגע. וואי, מזדיינים. תסתכלו. סקס יבש. נראה לי לא. טוב. ולאתה יראה מחדש לך? איך אתם לא עליו? מרטין, אה? מניאק. כל הכבוד. וואי, איזה באסה, עוד יומיים יש בית ספר.